Hello guys and welcome to another episode of Let's Talk About It podcast. My name is Dennis and today we have a very special episode. Today I have my best friend Tolik here with me and we decided to do something a little bit differently. Today's episode will be especially recorded in Hebrew for all my Hebrew speaking friends in Israel and over the world. I really wish to have something to comfort you, something to let you hear how people are thinking, how people are feeling in these very complicated days, and to let you know that you're not alone and that we are here with you. So without further ado, right after the intro, I would like to introduce you to my best friend, Tolik, and this episode will be available with translation and subtitles in English on YouTube. So without further ado, let's get into it. Life is not easy. It is not. Don't try to make it that way. Life's not fair. It never was. It isn't now, and it won't ever be. You can fail at what you don't want. So you might as well take a chance on doing it's what about you how want. hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take. If you see it in your mind, you can hold it in your hand. I want to remind you to continue to dream and dream big. Let me tell you something, visualizing your goal and going after it makes it fun. You've got to have a purpose no matter what you do in life. Reggie Jackson struck out 2,600 times in his career, the most in the history of baseball. But you don't hear about the strikeouts. People remember the home runs. Fall forward. היי חבר'ה, תודה רבה שאתם איתנו. כמו שאמרתי, זה פרק ספיישל שהחלטתי להקליט דווקא בעברית, במיוחד לאור הימים האחרונים והתקופה האחרונה שאנחנו חווים פה בארץ. ובכללי בעולם, אני באמת רוצה להנגיש לכם קצת תוכן שאולי יכול להיות לעורר אתכם, לתת קצת מוטיבציה, קצת אושר, קצת לגעת בכם, ואולי קצת לתת לכם להרגיש שאתם לא לבד. אז היום איתי באדם מאוד מיוחד ומאוד יקר לליבי, חבר הכי טוב שלי, טוליק. בוא, תספר לעצמך, מה אתה יושב? אז ככה, כמו שאמרת, אנחנו החברים הכי טובים, מאז שלפחות אני זוכר את עצמי. איזה גיל זה היה? 11, 12? משהו כזה, זה מזמן, וואו, מטורף עכשיו שאני חושב על זה. איך היינו קוראים למקום שלנו? השכונה, איך אני זוכר מהשכונה, איי. בסוף אם יש מישהי שמגיע לקרדיט על החיבור הזה, על הקליק, זה אלה, כאילו, כן. אין מה לומר. אלא אם את מקשיבה לזה, אז קודם כל מזל טוב על הולדת התינוק היפהפה והמתוק הזה שראיתי. מאחל לך המון אושר ובאמת בריאות ונחת. ושוב תודה על זה שחיברת, שיצרת את הקשר הזה בינינו, כי הנה, קיים, חזק ובועט עד היום. עד היום, 2023. אנחנו עוד נשמע את הפודקאסטים האלה בעוד 20-30 שנה, ונזכר גם בהם. וואו, זה אגב, אחד מהבונוסים שאני רואה בפודקאסט שלי, שזה סוג של הנצחה, אחי. אני חושב על זה גם לי, לעתיד אחי, בעוד איזה מלא, מיליון שנה אחי, אני פתאום רוצה להיזכר קצת מבט אחורה, מה היה, איך דברים היו כשהייתי צעיר, להקשיב לעצמי, זה יכול להיות מדהים, דבר ראשון. ודבר שני, אני פתאום אמרתי, איזה יום שבאמת חשבתי על כאילו, מה יקרה ביום שאחרי שאני כבר לא אהיה פה? ואז אמרתי, מה יישאר לילדים שלי? מה יישאר לנכדים? אז אמרתי, וואו, זה, בדיוק. הם יוכלו להקשיב לאבא, לסבא שלהם, מי שזה לא יהיה, הילדים, נכדים, ולהגיד, וואו, הוא עשה איזה משהו פה. יכול להיות אולי אני לא אהיה פופולרי יותר מדי, אבל יהיה להם מקום שבו הם יוכלו פאקינג להיכנס ולהקשיב לקול שלי, ולדעת מי אני הייתי כאילו, להכיר אותי, גם אם לא יצא לעשות את זה באופן ישיר, אתה יודע? ואני אגיד לך מה, כל הכבוד לך על הרעיון ועל היוזמה, זה לא מובן מאליו, לעשות דברים כאלה. שמע, זה הנצחה שאנחנו נקשיב לה עוד כמה שנים, ונזכר בה. אמן, כן. חד משמעית. יש פה המון סיבות ללמה עשיתי את זה. דיברתי עליהם הרבה גם בכל הפרקים שכבר העליתי, אבל אף פעם לא נמאס לי לספר על זה, שבסוף המטרה זה, המקום הראשון הוא אולי מלכתחילה בשביל עצמי. עשיתי את זה בשביל עצמי כי רציתי להתחייב לנושא שהוא מאוד מאוד חשוב לי, שזה פיתוח אישי, זה המקום הזה של האושר בחיים שלנו, שאנחנו לפעמים מתבלבלים וחושבים שאנחנו צריכים להיות מאושרים כל רגע ורגע בחיים, וזה לא עובד ככה. הדרך בעצם להצלחה, מהי הצלחה, ההגדרה של זה, אני חושב שהרבה אנשים פשוט
חיים בעולם קצת על אוטופיילוט, ועושים פשוט מה שהם חושבים שמצפים מהם, או פועלים בהתאם לנורמות מסוימות, וחיים על טייס אוטומטי, רק בגלל שאף אחד לא באמת בא ואומר להם אפשר אחרת, צריך אחרת. נכון, אנחנו לא מגיעים לחיים האלה עם מדריך או ספר שאתה קורא ואתה מבין שאוקיי, ככה צריך לעשות את זה. אבל זה המקום פה, זה המקום לבוא ולהקשיב ולהבין שקודם כל איך שאתם מרגישים זה בסדר. דבר שני, אפשר אחרת ואפשר יותר טוב וצריך. ודבר שלישי שלכל אחד יש את הפירוש ואת ההגדרה שלו, לאושר, להצלחה, לכאב, לצער, וזה בסדר לתת להם מקום וזמן. אני אוסיף על זה, זה גם לכל אחד יש את ההסתכלות האישית שלו לחיים האלה. נכון. כמו שאמרת לי היום, צריך גם להתמקד בדברים האלה. נכון. יש הרבה מאוד דברים בחיים שאנחנו צריכים לדעת לפעמים להסתכל עליהם קצת יותר ממוקד ברמת המיקרו, ויש דברים שלפעמים צריך לדעת לקחת צעד אחורה ולהסתכל ברמת המקרו ולהבין שאוקיי, כרגע כשאני מסתכל על זה ממוקד, אני מהנקודת מבט שלי, מהנעליים שלי, עם הרגשות שלי, זה נשמע נורא מצער, אבל כשאנחנו לוקחים צעד אחורה, אנחנו מבינים שבכל סיטואציה יש הזדמנות, בכל כאב יש דלת לאושר, לכל סוף יש התחלה, זה הכל נתון לפירוש ולסיטואציה, ותמיד אפשר להסתכל על הדברים קצת אחרת. חד משמעית, סקיל שצריך לעבוד עליו, ולדעת לטפח אותו ולשפר אותו בעצמך, אבל אני חושב שהוא הכרחי בארגז כלים של כל בן אדם, כי ברגע שיש לך את זה, אתה לומד לא רק לרכב, בוא נגיד, על הנסיעה הזאת שהיא קוראים לה החיים, אלא אתה לומד גם קצת לתפוס את ההגה, ולכוון אותם פתאום. אז פתאום אתה מבין שאתה יכול להגיע לאיפה שאתה רוצה להיות. ואני חושב שאין סיפוק יותר גדול בחיים האלה, מלדעת שאתה יזמת, הגית ועשית משהו, וזה שלך לחלוטין. זה פשוט מדהים. זה פשוט מדהים. כן. בכללי מה שאני רציתי לדבר איתך היום, וההתמקדות בעיקר של הפרק הזה לדעתי, חברות ומערכות יחסים בכללי, אבל בעיקר חברות. אני מאמין למערכות יחסים כבר לא פעם הוכח במחקרים ומאמרים כאלה או אחרים, במיוחד במחקר הכי ארוך שעשו אי פעם אגב על מה משפיע על רמת האושר של בני אדם, שעשו באוניברסיטת הרווארד, שהוא כבר נמשך בסביבות ה-80 שנה, ומצאו שאחד המקומות הכי ראשונים שמשפיעים על האושר שלנו זה המערכת יחסים שלנו, כי זה המקור גם לרגשות והחוויות הכי טובות שלנו, וככה גם לחוויות הפחות טובות שלנו, כי אין מה לעשות, משם זה מגיע. אז באמת רציתי לדבר על זה היום איתך, ומי יכול להיות יותר טוב לדבר איתו, אם זה החבר הכי טוב שלך, שחווינו הכי עליות, ירידות, קצת מכות. וקצת מכות, ונסיעה מטלטלת לחלוטין. גם אתמול בדיוק יצא לנו לדבר על זה, אם אני זוכר נכון. זה היה ממש לחזור רגע לעבר, שהיום אנחנו מסתכלים על זה בדיעבד, וזה קצת אפילו בחצי חיוך וצוחקים על זה, אבל אני זוכר שאז באותו רגע לקחנו את זה מאוד ברצינות, וזה טבעי לגמרי. מה שמעניין אותי להתחיל בו זה איך אתה מגדיר חברות. מה זה חברות בשבילך? חברות בשבילי זה רכבת הרים שאתה עולה עליה עם עוד בן אדם. כל פעם זה בן אדם אחר, ואתה אומר לעצמך בונה, לפעמים אנחנו למעלה, לפעמים אנחנו למטה, לפעמים אנחנו צועקים חזק חזק, ככה שכולם ישמעו, אבל זה רק אנחנו. וזה הכיף בדבר. זה, לפי דעתי זה משהו שהוא מעצים, כי יש דברים שאני ואתה נצחק עליהם, ואני ואתה נבין אותם, ואני ואתה נפקע עליהם, אבל אנשים מהצד יסתכלו, בואנה, שניהם משוגעים. נכון. וזה הכיף בחיים, שיש מה שנקרא איזושהי פינה בין שני אנשים, אם זה בזוגיות, אם זה בחברות, אם זה בעובד ומעסיק, וזה לא משנה. זה מערכת יחסים שהיא אינדיבידואלית, בין שני אנשים שאו חושבים אותו הדבר, או חושבים ההפך לגמרי, ההפך המוחלט אחד מהשני. וגם כשאתה רוצה לרדת מהרכבת הרים, היא עדיין תימשך. אוקיי, מעניין. מעניין אותי דווקא הסוף. מה זאת אומרת אם אתה רוצה לרדת היא עדיין תימשך? כי בוא נצא מנקודת הנחה, אני ואתה. מחר קמים בבוקר ומפסיקים לדבר. בסדר? אוקיי, אז הפסקנו לדבר, אבל המערכת יחסים עדיין נשארת. זה שהיא לא מתוקשרת, אנחנו באיזשהו מקום עדיין יש לכל אחד מאיתנו חלק בראש,
שאומר לה, אוקיי, יכול להיות שרבנו, ובגלל זה אנחנו במרכאות שונאים אחד את השני, אז אנחנו לא מדברים, אבל אנחנו זוכרים את הבן אדם, שאיתו היה לי איזשהו קונפליקט או חוסר התאמה, זאת גם מערכת יחסים. מערכת יחסים מתמשכת, זה כשאנחנו מדברים כל יום ביומו, או פעם בשבוע, או פעם בחודש, או פעם בשנה, זה לא משנה, זאת מערכת יחסים שהיא תקשורתית. עכשיו ירדתי לסוף דעתך. מעניין. אני מאמין בסוף שבכל מערכת יחסים, כמה קצרה או ארוכה היא לא תהיה, עד כמה עמוקה היא לא תהיה, אנחנו בסוף בני אדם, ואחד מהדברים הכי מעניינים שיש לגבינו זה שאנחנו משאירים חותם אחד על השני. גם אם אנחנו מרגישים או מודים בזה באותו הרגע, וגם אם לא, יש איזשהו חותם. הבן אדם היום שאתה פגשת אותו, לא משנה, בכביש, בפקק, שהצבן אותך, חבר הכי טוב שלך שדיברת איתו היום ודיברת איתו על איזשהו נושא, הדברים האלה, הרגעים האלה, משאירים עליך איזשהו חותם. אם זה יכול להיות ברמת הרגע, שזה גרם לך לרגש או טריגר כזה או אחר, שזה מה שעשה לך באותו רגע, אבל יש גם את הרמות היותר עמוקות, והרבדים היותר עמוקים, שבהם סיטואציה מסוימת שחווית ועברת עם בן אדם, היא נשארת איתך, היא חודרת לך לתת מודע, היא נשארת לך בזיכרון, והיא מייצרת איזה משהו, איזשהו עוד קשר נוירוני שנוצר במוח, שהקשר הזה הוא בסוף מעצב את הדמות שלך, את מי שאתה, את איך שאתה אחר כך לאבא תקבל סיטואציה שתהיה מאוד דומה לזה, שתפרש או שתזדהה איתה, שתבין אותה ותקבל אותה פתאום אחרת, בגלל שכבר עברת רגע כזה. אנחנו יצורים של תקשורת, יצורים חברותיים. אני באמת לא מאמין בדבר הזה שאנשים אומרים שיש אנשים שהם לא יכולים עם אנשים אחרים, שהם חייבים להסתגר ולהיות לבד. אני אתקן את עצמי, זה לא שאני לא מאמין בזה, וזה לא שאין כזאת מחלה או משהו, שאנשים שקשה להם פסיכולוגית, אני פשוט מאמין שהם לא מצאו את האנשים שהם יכולים להיות איתם בנוח, כי זה מתחבר למה שאמרת. היופי בחיים האלה זה למצוא את האנשים שנוח לנו איתם, שנעים לנו איתם, שאנחנו מרגישים את ה-safe space הזה, לבוא ולהיות אנחנו איתם. זה יכול להיות החברה, זה יכול להיות החבר, זה באמת מגיע מהמקום שאנחנו צריכים למצוא מקום מבטחים, שבו אנחנו יכולים להיות אנחנו, שבו אנחנו יכולים לבטא את עצמנו, שבו אנחנו יכולים לחוות ולהרגיש, להיות אנחנו ב100%. כי עד שאתה לא מוצא את המקום הזה, במיוחד אתה לבד עם עצמך, אתה לא באמת מרגיש את זה. זה אף פעם לא באמת זה. כי אתה יכול נכון עם עצמך לצחוק על שטויות, ותוך שנייה זה עובר לך, אבל זה לא כמו לצחוק עם חבר עכשיו על משהו. זה לא אותו דבר. גם לבכות, גם לכעוס, להתייעץ, להתייאש, זה לא משנה. כל הדברים האלה הם מועצמים ומורגשים ומוטבעים בנו אחרת כשאנחנו חווים אותם עם אנשים אחרים, נקודה. זה מה שאני מסכים לגמרי. ואני אוסיף על זה, זה לא רק עם אנשים, זה גם עם החברים שלנו פה. נכון, הם החברים הפרוותיים שלנו, חד משמעית. החברים הפרוותיים. חד משמעית. אני לגמרי מסכים. אני עברתי רגעים מאוד, רגעי שפל, רגעים מאוד עצובים בחיים שלי, ביחד עם החברים הפרוותיים שלי, עם תומאס, שרואים אותו כרגע, עם סם. הם היו שם בשבילי ברגעים האלה. בוא נגיד, המאזינים הכי טובים שיש. הם יודעים להקשיב מעולה. לא ייתנו לך עצה לפעמים, אבל הם יודעים להסתכל עליך עם המבט הכי חכם שיש. העצה הכי טובה שהם נותנים, זה המבט הזה. זה המבט, זה להכיל, זה להקשיב. בדיוק. לגמרי. כל מה שיש לנו לפרוק, לפעמים זה הדברים שאנחנו לא נוכל גם לספר לעצמנו במראה, הם יקשיבו לנו. נכון, אני לגמרי מסכים את זה. מה בשבילך המקום של חברות, במיוחד בימים האחרונים, בחודשים האחרונים עכשיו, שהם ממש לא פשוטים להרבה מאוד אנשים. מה המקום לדעתך של חברות בימים האלה? מה התפקיד אולי? תנסה לדמיין רגע את עצמך בתור עמוד שיכול בכל רגע לבוא וליפול. תחשוב עכשיו על זה שכל החברים והאנשים שאתה מכיר, תנסה רגע לדמיין סוג של מעגל מסביבך בעוד עמודים כאלה, כמו דומינו, רק שיכול ליפול לכל מקום. אוקיי. האנשים הקרובים אלינו נמצאים הכי קרוב אלינו בעצם, והם אלה שנשענים עלינו. החברים הרחוקים הם נמצאים בזון היותר רחוק. האנשים שאנחנו בכלל לא מכירים נמצאים בזון הכי רחוק מאיתנו. כמובן שיש גם בדרך משפחה, אישה, כל אלה. אז חברות בעצם זה להישען אחד על השני. זה כמו שאני יש שם בשביל שאנשים אחרים יישענו עליי,
אותו הדבר גם חברות היא בשבילי שאני אוכל להישען על מישהו אחר. להגיד לך לפני שאנחנו מתחילים את הפודקאסט, יגאל תקשיב, לפני שאנחנו מתחילים אני חייב חיבוק. וזה רגעים של אותו הדבר ההפך, שאני בא אליך ואתה שומע את זה ואתה אומר בוא אני שם בשבילך. אז אנחנו באיזשהו מקום כולנו נשענים על עוד בן אדם שנמצא איתנו, לא כי אנחנו רוצים לעשות את זה, אלא אנחנו עושים את זה מתוך מקום של הדדיות. אתה יודע, זה מאוד מעניין, כי אני מבין ומתחבר למה שאתה אומר, אבל אני חייב לומר, בתור בן אדם שיצא מחינוך סובייטי, שהוא, אתה בטוח גם תבין את זה, מאוד קר באיזשהו מקום, במיוחד כשאתה מסתכל ימינה ושמאלה ומשווה את עצמך לחבר'ה אחרים פה בארץ שגדלו במשפחות מרוקאיות, ספרדיות, משפחות שחמות כאלה, של תמיכה ואהבה, המון רגש, לטוב ולרע, מאוד חמות גם בקטע של תגובה קיצונית, גם ברגשות גם של כעס לפעמים או עצב. אנחנו מגיעים ממקום שהוא מאוד קר ושל דחיקה והדחקה ומרחק וכן הלאה, ולא, אני לפחות אישית לא הרגשתי כל כך את החום ואת האהבה ואת התמיכה מהמשפחה הגרעינית שלי, מההורים, מהסבא וסבתא. זה לא היה בדיוק אותו דבר כמו שהייתי רואה אצל אנשים אחרים, ואני די בטוח שזה גם מתבטא אצלנו גם במערכות יחסים שלנו עם חברים. נכון שבאיזשהו שלב כשאנחנו מתבגרים אנחנו מתחילים לקחת פיקוד על החיים שלנו, ואנחנו מנפתים את זה כבר למקומות אחרים שאנחנו רואים ליותר נכון, אנחנו רואים בהם ליותר מתאימים, אנחנו פורצים קצת את הגבולות של מה ההורים שלנו קבעו לנו, אבל עדיין אני מרגיש שאנחנו אולי נהיה קצת יותר קרים, יותר רחוקים, כי התחלנו מנקודת מוצא שהיא אחרת מאשר האנשים שגדלו מסביבנו והיה להם סביבה אחרת בילדות ובמשפחה. אתה יודע מה אני מתכוון? מבין על מה אתה מתכוון? אני חושב ההפך ממך. כמו שפעם כבר אמרתי לאחד החברים, כל אחד נותן את האהבה שלו בדרך שהיא שונה מבן אדם אחר. זה חד משמעית, זה כבר נקרא שפת אהבה. אז זהו, אז יכול להיות שאתה קיבלת את זה בתור מחווה קרה, אבל ההורים שלך נתנו לך את האהבה הכי גדולה שלהם. נכון, נכון. עכשיו אני יודע על מה אתה מתכוון, אוקיי. אז בואו נצא רגע מנקודת המבט של אנחנו קרים, כי אנחנו לא קרים. ככה לפחות אני רואה את זה. אנחנו לא קרים, אנחנו פשוט מדברים שפות שונות. אנחנו מדברים בדיוק, שפות שונות, לגמרי. עכשיו אני מבין למה אתה מתכוון, ועכשיו, האמת שזה כן, זה מאוד הגיוני. זה מאוד הגיוני מה שאתה אומר, כי אני גם רואה את זה על עצמי. אני נכון להיום בן אדם שמדבר במעשים ולא במילים. מאוד קשה לי לבטא רגש ולהגיד שוואלה אני מרגיש פגוע עכשיו, או אני רוצה לומר עכשיו למישהו שאני מאוד חשוב לי ואני אוהב אותו. אני רק לאחרונה התחלתי קצת לגרום לעצמי לבטא את זה במילים. בדרך כלל הייתי מבטא את זה במעשים, כאילו בדאגה, באמת דאגה לשלומם, בזה שאני מנסה להבטיח באמת את בטיחותם. אתה יודע, דברים כאלה, כאילו, שאתה דואג למישהו לדברים האלה, כמו למשל, בטח גם להורים שלי, הם תמיד היו אומרים, אנחנו באנו בשביל לתת לך את העתיד היותר טוב, בגלל זה עלינו פה לארץ, ורוצים לתת לך מה שלא היינו יכולים לתת לך שם באוקראינה, ואני מבין את זה לגמרי, ואני מבין שזה צעדי ענק, אבל בסוף, מה שנגיד לי היה חסר בתור ילד, לא היה אכפת לי שהם רוצים לתת לי קצת יותר, שאפשר לשים לי אוכל יותר איכותי על השולחן, או לקנות לי יותר צעצועים. זה לא מה שהייתי צריך. אני באמת הייתי צריך את זה שיהיה לי אבא שנמצא בבית, ויבוא, ויגיד לי שהוא אוהב אותי, ושיחבק אותי, ושיהיה לי אבא לצאת איתו לפארק אחי לשחק קצת. לא היה לי את זה. וזה משהו שמאוד הרגשתי ולקיתי בחסר, וזה גם משהו שנחרט לי, שאם שואלים אותי, אז אני בגלל זה יכול לומר שוואלה, באתי ממשפחה קרה. מצד שני, בשבילו, הוא נתן את הכי מקסימום שאפשר, הוא בא וקרא את התחת במשך שנים, עדיין עובד לו כזה קל, עובד קשה, בשביל לתת כאילו את המציאות הכי טובה ולהבטיח מציאות נוחה למשפחה שלו, אם זה לאשתו, אם זה לילדים שלו, שזה באמת אצילי ונעלה, אבל לדעתי זה לא מחליף את השפה ותקשורת שהיא מאוד פשוטה ובסיסית, שהיא הכי קרובה גם בסוף. שזה המילים, זה המעשים, זה הכל, זה בצד היותר קרוב. זה אני מסתכל כשזה התמונה הרחבה וקצת יותר רחוק, אבל זה השפת האהבה שלו. אני מבין את זה, זה שפה שגם של מעשים. גם אני כזה עכשיו, נכון להיום, אני גדלתי להיות בן אדם של השפה שלו, זה שפה של מעשים. אני הבנתי שבשביל שהמערכת יחסים שלי עם אנשים שחשובים לי תהיה יותר מוצלחת, אני צריך להבין מה שפת האהבה שלהם ולדבר בשפה שלהם.
כמו שאמרת, מנסים למצוא את העמק השווה. נכון. שני הדברים. תמיד. וצריך תמיד לדבר על זה. אתה לא יכול לנחש במערכת יחסים מה הצד השני חושב, מה הוא רוצה, איך הוא חשב את הדברים על הצד שלו. אני היום מבין שבאיזשהו מקום גם לי לא היה את המשפחה הזאת שכל שנייה אמרה לי כמה אנחנו אוהבים אותך, כמה אנחנו אוהבים ללכת איתך לפארק, כל הדברים האלה. כן. אבל מצד שני, היום אני מסתכל על זה מהצד, וקיבלתי המון אהבה. אני לא הייתי מחליף את זה בשום דבר. כי זאת המערכת יחסים שלנו. זה בטוח, זה בטוח. אני קודם כל, אני לא חושב שאנחנו צריכים להחליף שום דבר, כי אנחנו, מי שאנחנו היום, הודות למה שעברנו בחיים. ואין שום סיבה שאנחנו נצא להחליף את זה, כי אנחנו לא נהיה אנחנו נאבד את הזהות שלנו. ואני לא יודע אם זה יהיה לטובה. בגלל זה, נגיד, אני אישית לא הייתי לוקח את הסיכון הזה, אבל חד משמעית. אבא שלי הוא לא, כמו אבא שלך, אף פעם לא אמר לי ביותר מדי, אני אוהב אותך. נכון, זה קרה, אני לא אומר שזה לא קרה, אבל המעשים שלו שאני מסתכל עליהם היום, צועקים את זה שהוא אוהב אותי. אותו הדבר גם אמא שלי. אמא שלי בן אדם שהוא יותר שפת הדיבור מאשר המעשים. אז הוויכוחים שלי על אמא שלי זה שעושים את מה שהיא רוצה, אבל הרבה פעמים שמעתי ממנה שיש את האהבה והחיבור ממנה. אני אחזור על זה עוד פעם, מה שהיה בהתחלה, מערכת יחסים זה לא רק שפה אחת שאנחנו מדברים, זה הרבה שפות. אנחנו לפעמים צריכים פשוט לשבת, לדון עם הבן אדם שיושב מולנו, להבין על איזה שפה אנחנו הולכים, על איזה גל אנחנו מדברים, גם להגיד שיכול להיות שאני מדבר בגל אחר. תקשיב, דניס. נכון. אני מדבר בשפה של חיבוקים יותר, של אהבה, של מגע, של פיזית, נכון? של לגמרי. פיזית. לגמרי. אני למשל במערכות יחסים שהם של זוגיות, הביטוי של האהבה אצלי הוא כן, הוא גם מתבטא שהוא במילים, אבל הכי חזק הוא מתבטא אצלי זה במגע ובפיזיות. אני צריך חיבוקים, אני צריך נשיקות, אני צריך גם מין, זה חלק בלתי נפרד אצלי במערכת יחסים. זה דרך בלתי נפרדת מבחינתי להביע עד כמה אני אוהב ועד כמה באדם הזה חשוב לי ולחבר בינינו. ברגע שזה לוקה בחסר, אז זה אוטומטית, אני מרגיש שזה משתקף במערכת יחסים, אנחנו מתרחקים. עכשיו, אבל מה שאני אוהב שנגעת בו, שזה הדבר והוא בסוף הכי חשוב שעליו מתבססות כל מערכות יחסים שלנו, זה תקשורת. ותקשורת זה דבר מאוד חשוב לשים אותו במקום שמגיע לו, בלי תקשורת אין מערכת יחסים, נקודה. אם אתה חושב שאתה, בזה שאתה פשוט תזרום, ובזה שאתה פשוט תיתן לזה להתקיים ותחכה שזה יבוא מהצד השני, זה פשוט לא יקרה. כי הצד השני יעשה את אותו דבר. כל אחד יעביר את האחריות לצד השני. בדיוק, בדיוק. בשביל שהמערכת יחסים תיסורות, בשביל שהיא תסקסק, בשביל שתצמחו, תגדלו ביחד ולשמר מערכות יחסים, שזה האתגר הכי גדול, חייבים להיות על אותו פרק על הקטע התקשורתי. צריך לדעת שצריך לבוא, לשבת, לדבר, ולהיות אנשים בוגרים. גם לתת כבוד ולהכיל את השני, שלפעמים אנחנו לא בהכרח מסכימים איתו, או לא בהכרח מבינים מאיפה מגיע מה שהוא רוצה לומר לנו, אבל אנחנו חייבים לכבד מספיק בשביל לתת מקום להבין, להקשיב, להרגיש מספיק בטוחים ובנוח להביע את הצד שלנו, וכמו שאמרת, להגיע לעמק השווה, להבין שזה מגיע משני הכיוונים. ואחד הדברים שאני מאוד אוהב, ששמעתי ברעיון שמתארים על השיטה שהיא מאוד מצליחה בלגרום לזוגיות לעבוד, אבל זה לדעתי אפשר לאמץ את זה לא רק לזוגיות, אלא לכל מערכת יחסים, גם חברויות, זה שיטת האחוזים באמת, זה פסיכולוגית שיועצת זוגית, היא הגיעה לראיון גם לפודקאסט, והיא מספרת בדיוק מה היא עושה בשיטה הזאת. היא אומרת בעצם, אני מלמדת את הזוגות שלי, לבוא ולדבר במונחים של אחוזים. נכון, זה נשמע קצת קר ונתונים ומספרי, אבל וואלה עובד. יש איזושהי הבנה בין שני האנשים, כי בדיוק, הם מדברים בשפה משותפת, ששניהם מבינים, אבל חשוב שהם יהיו על אותו פרק, והם יבינו שצריך קודם כל להסכים על זה, שצריך לשבת ולדבר על זה. זה הבסיס להכל, קודם כל. לשבת ולדבר, ואיך היא עושה את זה? היא אומרת, אני מלמד את הזוגות שלי, לבוא וכל יום, בכנות, אבל בשיא הכנות לשקף לצד השני, מה רמת האחוזים שיש להם לתת היום. וזה מדבר על היום, על היחסים, על המטלות, על הכל. כי לכל אחד יש את השגרה שלו, אם זה הקריירה, אם זה הדאגה לילדים, אם זה הדאגה לבית, כל אחד יש לו את המטלות שלו, שאנחנו איכשהו, בסופו של דבר, זה מתחיל ממקום שזה טבעי מאוד, איך שזה מתפצל. יש כאלה שממש מחלקים את זה ברשימות, אבל זה לא משנה, אנחנו מתפצלים בדברים שלנו, ולכל אחד יש את השגרות שלנו בחיים. זה לפעמים העבודה והקריירה שיכול להכניס לנו סטרס ולהוציא מאיתנו את המיץ. לפעמים זה הלימודים, כל אחד, אתה יודע, כל אחד בא מרקע אחר. כל אחד בנישה שלו.
כן, אז חשוב כשאתה מגיע עכשיו, אתה הגעת הביתה, אחרי היום שלך בעבודה, בלימודים, לא משנה איפה, ואתם יושבים עכשיו ביחד, ואתה יודע שיש לך עוד חצי יום להמשיך, כי צריך לגרום לזה לעבוד. אז חשוב לבוא ולשקף ולהגיד, וואלה, תקשיבי, אני באתי היום, ואין בי 100% לתת, אני מצטער. יש בי 70%, כאילו, גנבו לי 30% בעבודה, פשוט הרגו אותי. אני יכול לתת 70%. למה אני אומר את זה? כדי שאת תגידי לי, האם את יכולה לסחוב את האקסטרה 30 האלה, לחפר עליי היום? ואם באמת יש את האפשרות הזאת, מהמם. אבל אם קורה ימים, ובאמת יקרה ימים, ששניכם מגיעים עם חוסר, אז צריך לדעת לבוא ולשבת פה ולהגיד, אוקיי, אנחנו צריכים עכשיו להבין איך אנחנו מחפרים על החוסר הזה. או ששנינו כמו ילדים גדולים, משנסים מותניים ומכנסיים, מרימים אותם כמו ילדים גדולים ולוקחים אחריות ואומרים, אני אתן היום מה שאין לי גם, אבל אנחנו עושים את זה ביחד, שזה כבר עוזר. או שאנחנו מבינים שבגלל שאנחנו לא יכולים לתת את המרב שלנו, אנחנו צריכים איפשהו להוריד קצת. נגיד היום היינו צריכים לעשות, קבענו שהיום אנחנו מנקים את הבית, לא יקרה כלום אם אנחנו נדחה את זה למחר, כשאנחנו קצת יותר בשלים לזה, והיום נדאג למצוא איזה רגע ומקום, להתעין באנרגיות. אני ואת, ביחד. דייט רומנטי, ארוחה, בואי נצא לטיול, יש עדיין שמש בחוץ, בואי לים, נקבל קצת ויטמין D, נעשה קצת יוגה. אבל הכל בסוף מתבסס על תקשורת. בלי תקשורת אין מקום לשום דבר, כי אתה לא יכול להסיק שהבן אדם מבין אותך, אתם לא קוראים מחשבות, עוד לא הגענו לזה. אולי באיזשהו שלב בתהליך האבולוציוני נגיע לזה, בינתיים אנחנו לא שם. זה גם להיות אמיתי וכנה. נכון. אין מערכת יחסים שתיבנה על שקרים. אין דבר כזה. כי שקר, גם אם הוא הכי קטן והכי סתמי, של, כמו שאמרת, במקום להגיד לבן אדם שיושב מולך, להגיד לו שאתה על 10% אחרונים, אתה אומר לו, תקשיבי, אני על 50. ואז אתה מוציא מעצמך את מה שאתה בעצם לא. ואז זה גם נקרא לשקר. ואז הבן אדם שיושב מולך, פתאום הוא רואה את זה שאתה באיזשהו מקום מתוסכל, או שהוא לא יכול להניע אותך לפעולה. אז האמת מאוד חשובה בתקשורת, בכל תקשורת שהיא, אם זה בין בני זוג, אם זה בין בני חברים. בסופו של יום, כשאתה בא ואתה אומר את הדברים בכנות, ואתה מה שנקרא מוריד מעצמך את הקליפות של הבצל, אז הבן אדם רואה אותך בהכי אמיתי שאתה. נכון. אין, זה הבן אדם שעומד מולי, אז אם אני לא משקר לו והוא לא משקר לי, זאת המערכת היחסים הכי בריאה, הכי תקינה, הכי טובה שיש. כי ככה מערכות יחסים אמורות להיות. לדעת גם להגיד דברים שהם פחות נעימים לנו. אתה יודע איך אומרים? לא נעלבים על אמת. אמת זה אמת, זה מה יש לה. אי אפשר לבוא ולכעוס על הבן אדם על זה שהוא אמר לך את הדבר הכי אמיתי שיש לו. נכון, זה מתסכל. נכון, יכול להיות שזה לא מה שציפיתי אליו. אבל לבוא ולכעוס על אמת, זה לא נכון. כן. כי בסופו של יום בן אדם בא ממקום לפי דעתי טהור. נכון. ונתן לי פינה הזאת שהוא כל כך ניסה במרכאות להחביא אותה אצלו. אבל האינסטינקטים שלו אמרו לו לעשות כן, את זה. אבל הוא בא וחשף אותם מולי. אני מסכים, מאוד מאוד מסכים, מאוד מחזק את זה, שזה גם נוגד מאוד כמו שאמרתי, את האינסטינקט ואת מה שאנחנו רוצים כברירת מחדל לעשות, שזה להסתיר, זה לטאטא את זה, להימנע מקונפליקט מה שנקרא, כי בסופו של דבר המוח שלנו הוא עדיין המוח של האדם הקדמון שפועל באינסטינקטים מאוד בסיסיים של הישרדות, של בוא נימנע מקונפליקט, בוא נימנע מלריב, בוא נימנע מניגוד עניינים, אני רוצה להסתדר איתו, אני רוצה שהוא יאהב אותי, אני רוצה, וזה בדיוק נוגד את הדבר הזה, אז זה מאוד אמיץ קודם כל, ומראה מאוד אכפתיות ברגע שאתה עושה את הדבר הזה, שאתה עושה את הדבר הנכון ואומר את האמת, אבל, ויש פה אבל מאוד גדול, שתמיד ידעתי אותו, אף פעם לא ידעתי לשים עליו את האצבע ולקרוא לו בשמו ולדעת להבין איך בדיוק צריך לעשות את זה, עד שראיתי רעיון של איזה בחור, שכחתי איך קוראים לו, אבל הוא קואוצ'ר מאוד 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 מפורסם באמריקה. איך הוא אומר את זה? הוא אומר, גם לאמת יש מקום וזמן, והוא מספר סיטואציה בשביל לתת דוגמה, אז הדוגמה שהוא נותן באמת שמה לך את זה במקום, בזמן הנכון. הוא אומר, הייתי לו מזמן, בהצגה של חברה מאוד טובה שלי, שהיא כבר תקופה כתחביב, היא עושה תיאטרון, והיא התרגשה, כי היא התכוננה לזה המון זמן, סוף סוף ההצגה עולה לאוויר, זה הבכורה, הזמינה אותי מן הסתם, ישבתי שורה ראשונה, בסוף ההצגה באמת שהגעתי וראיתי את כל הדבר הזה, היא שואלת אותי מן הסתם, מה אתה חושב על זה?
ואני רואה שהיא כולה כזה באקסטאזה ובאמוציות, היא בוערת. לטוב ולרע, אולי הרגישה שקצת התפספסו דברים, אולי הרגישה שאפשר היה יותר טוב, לא יודע מה קרה, אבל ראיתי שהיא כולה באנרגיות ובוערת ומבעבעת מבפנים מהרגשות ומההתרגשות. ואני אגיד בכנות, הוא אומר, זה היה הדבר הכי זוועתי שראיתי בחיים שלי. אבל אני לא אמרתי לה את זה באותו רגע, כי אני הבנתי שעכשיו שאני אגיד לה את זה ברגע הזה, בזמן שהיא כולה מבעבעת מזה, גם היא תיקח את זה יותר קשה, גם זה יחרט לה, וגם היא תיפגע יותר. אז העדפתי להגיד לה את האמת, שהיא כן אמת באיזשהו מקום, אבל מסוג אחר, ולשמור את מה שיש לי על החוויה לפעם אחרת. והוא אומר, מה אמרתי לה במקום? אני אמרתי לה, אני חייב לומר לך שאני מאוד גאה בך על מה שעשית, ואני מאוד שמח בשבילך על איך שאת רודפת אחרי החלום שלך, ועושה את מה שאת אוהבת, שזה האמת. זאת האמת. אבל את החוויה עצמה הוא לא נעלה לשאלה. אבל הוא אמר, אבל בואי נקבע שמחר אנחנו נדבר בטלפון, ואני אשמח לספר לך על מה חשבתי. לגיטימי. לגיטימי מאוד. ויום למחרת באמת הם דיברו בטלפון, והיא הייתה הרבה יותר רגועה, וזה כבר היה מאחוריה, והוא אמר לה, איך את מרגישה עכשיו? בסדר, ושאל אותה וזה, אז הוא אמר לה, עכשיו את מוכנה באמת לשמוע מה חשבתי? אני אמר, כן. אז הוא אמר, אז תקשיבי, אני באמת חושב הדבר הזה באופן כללי היה מאוד זוועתי. יכול להיות שהתסריט היה הזו, יכול להיות שהיה 1001 דברים. את בעצמך ראיתי שעשית את הכי טוב שאת יכולה והיית כוכבת. אבל הסיפור עצמו והחוויה הם לא היו וואו בשבילי. והיה לי חשוב לשקף לך את זה בצורה הזאת, בצורה מאוד נינוחה ובצורה ברורה, כדי שתביני שלא את אשמה פה, ולהפך, אני חושב שאת עשית עבודה מצוינת. אבל בסך הכל, היה לי חשוב לי גם לשקף לך באופן כנה, ולא לקשט את האמת, כי אני באמת חושב שלקחת חלק במשהו הוא לא היה מספיק טוב בשבילך, אני חושב שאת יותר טובה מזה. ואז פתאום, אתה מקבל פרופורציה. הוא אמר לה את האמת, אבל הוא חיכה למקום הנכון ולזמן הנכון, כדי לא לפגוע בבן אדם שבאמת חשוב לו. ואז אני אמרתי, יש לזה ערך, אחי. יש לזה ערך, ברור. וזה מאוד חשוב, אחי. זה משהו שאני מאוד אימצתי מהרגע ששמעתי את זה, מאוד ניסיתי להיות על זה, אבל החלק הכי קשה שמצאתי בזה, זה שבוא נהיה כנים רגע. אף אחד מאיתנו לא יודע תמיד מה הזמן והמקום הנכון לומר דברים. אז אפשר לנסות, לעשות את הכי טוב שאתה יכול, אבל בסוף דברים יקרו ככה או ככה. יש דברים שנועדו לאמר, נועדו להישמע, נועדו לקרות, ואתה לא יכול כל הזמן להגן על האנשים שחשובים לך, גם אם זה חברים, גם אם זה משפחה, מלפגוע בהם. אין מה לעשות, אתה לא יכול, זה בלתי אפשרי. זה מתישהו יקרה. זה הטבע של מערכות יחסים, שמזה אנחנו בעצם התחלנו את השיחה שלנו על חברויות והכל. אני אגיד לך לגבי זה, אני די לא מסכים עם מה שאמרת עכשיו. למה? למה? כי זאת מערכת יחסים, לטוב ולרע. יש לך לפעמים את הדברים שהם פחות נעימים לי לשמוע. אז תגיד לי, טוב, נכון, תקשיב, נו. ההתנהגות שלך היא 1, 2, 3, וזה לא מתאים לי. כי אתה ככה וככה וככה. אז מה, אני יכול להיות ילד קטן, לעשות פרצוף כועס, לטרוק עם הרגל ברצפה, איך הוא יכול בכלל היה להגיד לי את זה? או שרגע, אני עוצר שנייה, חושב על מה שהוא אמר לי, אוקיי, יכול להיות שלא זה לא מתאים, אבל זה אני הבן אדם. הוא אמר לי את האמת שלו. וזה בסדר, אין בזה שום דבר פסול. אבל להשתנות או לא להשתנות, החלטה שלי. נכון. אותו הדבר גם מהצד שלי כלפיך. אני לא אנסה להלבין דברים בשביל לשמור על מערכת יחסים לשמור על שלום בית, מה שנקרא. בדיוק, לשמור על... אני אגיד את האמת כמו שהיא. אוקיי. אבל גם אם פחות נעימה להקשיב, ברור שיש את הזמן הנכון להגיד לזה. זה בטוח, אבל מה שאתה מתאר זה תגובה של בן אדם שלמד לנטרל באיזשהו מקום את הרגש ולחשוב בצורה הגיונית ולהסתכל על הסיטואציה, לא מנקודת המבט שלו, אני עכשיו בנעליים שלי, אלא מנקודת מבט של לקחת צעד אחורה ולהסתכל על הדברים כמו שהם. ולא כל אחד יודע לעשות את זה, וזה מה שחשוב להבין, אחי. אנחנו מדברים על מערכת יחסים. הלוואי לכולנו היה אינטליגנציה רגשית מספיק מפותחת כזאת. אז זה מה שאנחנו מנסים להעביר פה אולי גם לאנשים שהולכים להקשיב לפודקאסט הזה. שזה מה שצריך לעשות, נכון. אולי לא צריך לעשות את זה, אבל צריך רגע להבין את הבן אדם שעומד מולי. זה לפי דעתי ההתכנסות פה, שאנחנו מדברים עליה, שזה המערכת יחסים. אני אתן את הדוגמה השלילית של הדבר. נו. קבעתי להיפגש עם החברה שלי.
וקרה משהו לאחד מההורים שלי, חס וחלילה, שהייתי צריך איתם לבית חולים. אני עכשיו על אמוציות שאני צריך לבוא ולהגיד את זה לחברה, ובעצם בא רושם לה את זה באופן הכי פשוט שיש. תקשיבי, היום הפניות שלנו מתבטלות, נדבר מחר. הוא בן אדם שמקבל כזאת הודעה ומבוסס מאוד על רגש, אומר לעצמו, בוא פאק, מה כאילו, מה זאת אומרת, אני קבעתי איתך, אבל אני רוצה להיות איתך, אבל אני כבר שם, אני כבר פיניתי את הזמן שלי בשבילך. אבל זה כי אתה לא נתת הסבר פה, בוא, אתה אף פעם לא תעשה את זה ככה. בתור ילד, או בתור ילדים לפחות, אני חושב ככה, שעברנו איזושהי מערכת יחסים שהיא מתבססת על רגש, המון על רגש, שהביטויים שלנו הם היו מאוד רגשיים, והם צורמים. רגע, בכללי, באופן כללי, אנחנו מחובתים, מהרגע שאנחנו נולדים, הרגש מניע אותנו, ומניע וגורם לנו לעשות דברים שלאו דווקא תמיד היינו עושים, אם היינו רגע עוצרים, נושמים לרווחה, ומנטרלים רגע את הרגש. הרגש מניע אותנו, חד משמעית. היופי והחוכמה היא ללמוד מתי זה נכון לתת לו מקום וזמן, מתי המקום והזמן לרגש לתת לו להתבטא, כדי, הוא לא סתם פה, יש לו ערך. צריך לדעת לפעמים לתת לו להרגיש ולהתקדם הלאה. אבל אף פעם לא לתת לרגש לקבל את ההחלטות בשבילנו. הרגש הוא תמיד פזיז, הוא לא מקבל החלטות מחושבות, והוא פועל רק ממקום של אני חייב לכבות שריפה. תמיד, ככה זה רגש. וזה למה הוא אף פעם לא מקבל את ההחלטות הנכונות. יכול להיות שלפעמים פתאום התוצר לוואי של הסיטואציה שיצרת, כי אתה הגבת באימפולסיביות ומתוך רגש, יכול להיות שהסיטואציה תצא לצד הטוב ביותר, נדיר. הכי טוב והכי נכון, במיוחד אם אתה רוצה לשמר מערכות יחסים ולא לפגוע באנשים, זה לדעת לנטרל ולהיות הבוגר מה שנקרא. וזה חשוב מאוד להבין, זה לא נקרא להדחיק רגש. זה לא נקרא להתנער ממנו ולהגיד לו, יחסה, אין לך מקום פה. לא. זה שנפגעת והרגשת עצוב בגלל משהו, שביטלו לך תוכניות מאנשים שאכפת לך מהם, שמישהו העדיף לעשות משהו אחר ולא איתך, מישהו שלא העריך משהו שאתה עשית, 1001 סיטואציות. זה לגיטימי לגמרי, זה בסדר גמור, אתה בן אדם, זה טוב להרגיש ככה. אבל לא זה מה שצריך לגרום לך עכשיו לחשוב, איך אני מגיב, כי הרגע שאומר לך, אני עצוב, אני פגוע, אני רוצה עכשיו שגם הוא ירגיש ככה, לא, ממש לא. לא ככה זה עובד. המקום שממנו מגיע מה שגרם לך להרגיש ככה, זה לאו דווקא מקום שרצה לגרום לך להרגיש ככה. אתה מסכים איתי? באדם שאתה אוהב, הוא לא ירצה לפגוע בך. נכון. אבל לפעמים זה קורה. זה קורה, וזה לגיטימי. אז אתה צריך לבוא ולהגיד, אוקיי, אז זה פגע בי, אני אשקף את זה לבן אדם, אני אסביר לו איך הרגשתי, אני לא אתן לרגש הזה להשתלט עליי, אני כן אתן לו מקום וזמן, שזה כשאנחנו נדבר על זה, אבל אני לא אניע את עצמי לפעול מהמקום של הרגש. אני אשב ואני אחשוב מה הדבר הנכון לעשות. אני כן אשקף, אגרום לו להבין מה הוא גרם לי להרגיש. אני כן אתן לרגש הזה מקום להתבטא, בין אם זה מולו, בין אם זה עם עצמי, זה הולך לפקור, אתה יחס את האימון, לפרוק את זה, לא משנה, כל אחד אחרת. נדבר עם הפסיכולוג שלי, כן? כל אחד אחרת. אבל מה שכן חשוב, זה להבין שהפעולה שאתה תעשה, היא לא צריכה לבוא מהמקום של הרגש, היא צריכה לבוא מהמקום שאתה נשמת לרווחה, והחלטת, אני עכשיו בתור דניס, בחור בן 27, טפו לא מטומטם, יודע להפעיל את המוח, מפעיל את הקופסה רגע, ואומר, אוקיי, זה לא בא בכוונה. הבן אדם הזה לא היה בחיים שלי, והוא לא היה קרוב אליי, והוא לא היה חבר, אתה למשל חבר הכי טוב שלי, או חבר אחר, או משפחה, הוא לא היה בחיים שלי, אם רוב הזמן הוא היה פועל ממקומות שהוא היה רוצה לפגוע בי. אז סביר להניח שזה גם ככה. אז בוא רגע נשאל, רגע, למה? מה קרה? למה? איך הגענו לסיטואציה הזאת? נלמד ביחד איך למנוע אותה? שנינו נצמח מזה בסוף אם אנחנו נבוא בגישה הטובה ביותר. נכון שיש סיטואציות שבהם קל לפעול ברגש, כשזה במיוחד מול בן אדם, שהיחסים שלו הם לא משהו שהוא מתמשך, ולא משהו שאנחנו מרגישים מחויבים אליו. לדוגמה, לקוח בעבודה, או מישהו שהיחסים שלו הם יחסים של רגע. היום פגשתי אותו, מחר אני לא יודע אם אני אפגוש אותו שוב. אז מאוד קל לפעמים כן להתפתות, לפעול ברגש. וגם שם, אבל זה לא נכון. אז בא לקוח והוא טעון, והוא צועק עליך, כי אתה מבחינתו מייצג את הארגון שאתה עובד בו, והוא מיואש ממנו. זה בסדר. אתה לא יודע מה הוא עבר, יכול להיות שהוא עבר 10 נציגים שאמרו לו חרטה כלשהי, או ניסו למרוח אותו, ועכשיו אתה סוף סוף פה להקשיב למה שיש לו, אז קודם כל תכיל אותו. תמיד בן אדם שבא אליך, גם אם אתה מכיר אותו וגם אם לא, והוא בא אליך לפרוק, קודם כל הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות זה להכיל אותו. תן לו מקום להתבטא. שיוציא הכל. 90% מהמקרים, ברגע שאתה נותן לבן אדם לפרוק הכל, הבעיה נפתרת.
תבדוק אותי, 90% מהמקרים שהאדם פורק, נגמרה הבעיה. ב10% הנותרים צריך גם להפעיל קצת איזושהי אינטראקציה. לתת לו להבין שמה שהוא פרק גם, שאכפת לך, לתת לו להבין שזה דבר שיטופל, לתת לו להבין שקודם כל צר לך. אנשים מאוד רוצים אמפתיה, הם רוצים מישהו שיבוא ויהיה אכפתים. יבוא ויגיד, צר לי לשמוע שזה ככה. מישהו שיבוא ויבין שהייתה פה איזושהי בעיה, ומישהו נפגע מזה, ויקח אחריות במרכאות. אנשים רוצים מאוד לראות אנשים לוקחים אחריות, במיוחד על משהו שעשה להם רע. זה משהו תחושת, סוגר להם את הסעיף הזה של הצדק בראש. צדק נעשה. אוקיי? אז ברגע שאתה נותן להם את הסיפוק הזה, פתרת את כל הבעיות. ויותר מזה אני אגיד לך, אתה בסוף גם תצא הגיבור. הבעיה היא שזה דורש מאיתנו אנרגיות. ושם כבר אנחנו מתחברים לנושא שאני מאוד מאוד חושב שהוא גם חשוב, זה הנושא של הסוללה, כמו שדיברנו ביחסים, אתה מגיע עכשיו הביתה ויש לך 30% במקום 100, בדיוק זה משם זה מגיע. סיטואציות האלה, איך אתה מכיל, גם להכיל אותם בצורה נכונה ולטפל אותם בצורה שתפתור את הבעיה ותדע להכיל אותה כמו שצריך, דורש אנרגיות, אז אתה צריך לדעת להשתמש בהם בחוכמה. צריך לקחת בחשבון שכל דבר עולה לנו בשני דברים מאוד חשובים. שני המצרכים, בוא נגיד ככה, יותר נכון, המשאבים הכי יקרים שיש לנו, שזה זמן וזה אנרגיות. אוקיי? כן. זמן ואנרגיות. זמן ואנרגיות. זמן מן הסתם כי זה זמן שיכולנו לבלות במקום אחר, עם מישהו אחר, במקום שעשה לנו יותר טוב, ואנרגיות כי אין מה לעשות, אנחנו אנשים, אנחנו כל יום מתחילים עם סוללה X, והסוללה הזאת נגמרת באיזשהו שלב, ובדיוק משם מגיע המקום שאנחנו יכולים להגיע הביתה, ופתאום אין לנו 100%, יש לנו רק 30%. אז כן צריך לדעת, לתעדף, ולהיות אחראי. זה לא בא בטבעי, זה לא בא ישר ככה לגמרי ברגע הראשון, זה משהו שצריך לעבוד ולפתח את התחושה שלו, ולדעת לתפעל את זה כמו שצריך. ככה שאם יש סיטואציה שבה אתה צריך, יכול להיות שאתה צריך לשים איפשהו באיזשהו שלב דגש, ולהגיד לו, אוקיי, תקשיב, אני מאוד מתנצל, אני מאוד רוצה לעזור לך, אבל אני מוגבל בזמן קצת, ולהיות כנה, לשקף את זה, כי יש דברים שקצת יותר חשובים לך. אתה לא תגיד את זה על באדם, אתה לא חשוב לי, אבל כן צריך לתעדף את זה אצלך בראש. זה ככה מתחבר אצלי בסוף, העניין הזה של התקשורת, והעניין הזה של היחס שלך, והתגובה שלך, והאכפתיות, וההכלה שלך לאנשים שאתה נתקל בהם ביום יום, לבין המקום הזה שבו בסוף, איפה היחסים שלך עם האנשים הקרובים והחשובים שלך מושפעים. עכשיו, מה עוד רציתי לדבר איתך עליו? אני ספציפית, כשאני מסתכל על זה עכשיו אחורה, ואני יודע שבטוח יש מקומות שבהם יכלנו אולי לעשות קצת יותר טוב, להיות קצת יותר טובים או יותר חכמים אחד עם השני ביחסים שלנו, אני מדבר ספציפית על החברות שלנו. השאלה היא, שזה תמיד כזאת דילמה שעולה, האם היה נכון בכלל לשנות איזה משהו אם היה אפשר? אם עכשיו נגיד יש לך מכונת זמן, אתה חוזר לאיזשהו רגע ואתה יכול לשנות אותו. האם זה היה נכון לעשות את זה? או שבדיוק להפך, לקבל את זה כמו שזה, כי הודות למה שעברנו, מה שאנחנו פה היום, עכשיו. יש לי רק דבר אחד שהייתי רוצה לשנות, זה את היום הזה שבאת אליי ואמרת לי, טוליק, תקשיב, אבא שלי מצא ביטקוין, 200 יחידות ב$200, ואני אמרתי לך, תקשיב, זה חרטה. זה הרגע היחיד שהייתי משנה. זה הרגע היחיד שהייתי משנה. זה מה שכל אחד היה משנה. זה הדברים שבאמת כאילו עם האפשרות אחי, וואלה היינו מיליונרים היום. זה הדבר היחיד שהייתי משנה במערכת יחסים הזאת. אשכרה. לטוב ולרע. שמע, בסופו של יום, גם הדברים הלא טובים שלנו, הם אלה שבונים אותנו. לא היינו נבנים רק מטוב. בגלל זה אי אפשר לבוא ולשלול את הדברים הפחות נעימים לנו, כי הם חלק בלתי נפרד. אז לבוא ולהגיד לך, תקשיב, גם אם היה לנו איזשהו ריב ואתה חושב על בוא נשנה אותו, אני חושב אולי אפילו לנקודת זמן הזאת לא היינו מגיעים. אתה יודע? כאילו לחשוב עד לדבר הזה שיכול להיות שזה מה שנתן אולי אפילו בינינו הריבו, נתן איזשהו ריחוק קטן, באיזשהו שלב כל אחד הלך לדרך שלו, ואנחנו עדיין יושבים פה, אבל התרחקנו טיפה יותר, ואז הריחוק הזה נתן לך ולי איזה שהן מחשבות בהתחלה לא נעימות, ואחרי זה החלפנו את המחשבות הלא נעימות האלה במחשבות פרודקטיביות, ובוא עכשיו אנחנו יושבים היום, ויש לך פודקאסט מהמם,
ויש לך מרואיין מהמם, ויש לך מראיין מהמם, ויכול להיות שאפילו לא היינו מגיעים לזה. אז, יכול להיות. כי הכל היה טוב, אז אתה יודע, אפילו לא צריכים לחשוב על, אוקיי, איך אני מוציא את עצמי מהברוך שאני נכנסתי אליו, כי החיים האלה לוקחים אותנו למקומות אחרים. אני חושב שהמערכת היחסים הזאת והחיים בכלל הם דבר מאוד נפלא שאנחנו לא שולטים בו, כמו שאומרים בהרבה מקומות שזה כתוב כבר מלמעלה, אבל... אז אתה מאמין בגורל? אני מאמין שהגורל נעשה על ידינו, אנחנו כל הזמן משנים ומכוונים אותו לדברים שהיינו רוצים, כתוב במיליוני תסריטים, אין ספור תסריטים, פשוט אנחנו כל פעם לוקחים אותו בכיוון אחר, וכשאנחנו נגיע לרגע של הסוף, זה יהיה בעצם התסריט המלא. אני לא חושב שצריך להתחרט על אף רגע, כי זאת בעצם הבחירה שעשינו. נכון, אולי היא פחות טובה, להתחרט עליה אין מה להתחרט, יש רק מה ללמוד ממנה, אז בוא נלמד מהם, למה לשנות אותם? אנחנו לא התרחקנו בתור בני אדם שנות אור אחד מהשני, אנחנו לא עברנו למדינות אחרות, אז אולי היינו טיפה ברוגז באיזשהו שלב בחיים, כל דבר הוא בר תיקון. השאלה היא באמת האם לשים את האגו בצד ולבוא ולדבר על הדברים כמו בני אדם, נכון, להגיע להבנה של אוקיי תקשיב, מה שקרה זה no, ואני כבר לא יכול יותר מה שנקרא להכיל את זה, או שתקשיב, מה שעשית היה לא טוב, בוא נגיד, אני לא רוצה שזה יקרה עוד פעם. אפשר לדבר על זה, ואז נבין אחד את השני, אוקיי. זה שוב חוזר לתקשורת, אחי. בדיוק, הכל חוזר לתקשורת. מה שמספיק חשוב לך, אתה צריך לעבוד עליו ולדבר עליו, חד משמעית. אם היית צריך עכשיו להסתכל במבט אחורה, ולהצביע עכשיו על איזה סיבה, או רגע, או משהו ספציפי, של מה גרם לזה שאנחנו, הנה, אנחנו פה כבר, כמה אמרנו, מגיל 12 פלוס מינוס, אני 27, פאקינג 15 שנה. 15 שנה חברות, אחי. וואו, זה מטורף המספר הזה. מה היית מצביע שגרם או הסוד להצלחה של היחסים האלה ספציפית, שמחזיקים כבר 15 שנה? הקשבה. הקשבה. להקשיב. לא רק לשמוע. אתה חושב שידענו להקשיב אחד לשני? כן. ידענו לא רק לשמוע אחד את השני, ידענו גם להקשיב. תכלס. נכון? וואלה לגמרי, אני מסכים איתך בקטע הזה. הקשבה זה מאוד חשוב. זה בדיוק ההבדל בין תקשורת מוצלחת לתקשורת לקויה. אוקיי. ואם נגיד יש עכשיו מישהו שמאזין לנו, שבדיוק עכשיו בתקופה הקשה הזאת חסר לו החבר הזה שלו, בסיבה כזאת או אחרת, כי הם מרגישים איזה נתק, המערכת יחסים שלהם קצת התרחקה בגלל שהם עסוקים בחיים משלהם, יכול להיות שהם רבו, לא יודע, יכול להיות 1001 סיבות. מה אתה חושב הטיפ הכי טוב לתת לבן אדם הזה עכשיו, כדי לגשר את זה שוב, כדי שהוא יוכל להחזיר את הבן אדם הזה שחשוב לו לחיים שלו? שמע, כל טיפ שאני לא אתן, זה יכול להוביל לטוב ולא לא טוב. כי אתה יודע, כל אחד הוא אינדיבידואלי, כל אחד מכיר את הבן אדם שהוא איתו בתקשורת בצורה הכי טובה. לא, זה ברור, אבל מה אתה חושב שזה הדבר שהכי טוב שאתה יכול לתת כטיפ עכשיו? זה לא לוותר, אבל גם לא לנג'ס. לכולנו יש את הרגעים של השבר. אם הבן אדם שבצד השני מספיק חשוב, אז יכול להיות שלא דיברנו כבר כמה חודשים כי הכל היה טוב והכל היה בסדר והתרחקנו, אבל יכול להיות שמה שנקרא הבן אדם שבצד השני נשבר. יכול להיות בקטנה יותר, בגדולה יותר, אבל הוא נשבר. ושם אני אתן את תשומת לב כי זה חשוב לו. באיזשהו מקום הוא רוצה להרגיש שמספיק חשוב, זה קשב. עוד דבר קטן. כשאמרתי לתת תשומת לב, זה אומר שלא רק הבן אדם שמולי אמור להיות זה שמפעיל אירועים, אלא גם אני יכול לעשות את זה. יוזמה, חד משמעית. לבוא וכן, אני מדבר הרבה בדוגמאות, אבל כן, זאת יוזמה. לעשות את זה באופן יזום, גם אם זה לשלוח דעה קטנה, גם אם זה לעשות לייק בסטורי, גם אם זה, לא יודע... היום זה לשלוח ממים באינסטגרם, סרטונים מצחיקים אחד לשני, כמו פינג פונג. היום העולם שלנו יותר פתוח לדברים הקטנים האלה ולתשומת לב הזאת שאנחנו לא כל יום שמים לב אליה, אבל כן, זה נמצא שם, אז זה עוד כלי בשביל להתחבר לבן אדם שנמצא מולי. יכול להיות שבהתחלה שלחנו מיליון מימים, והוא אף פעם לא ראה אותם, אבל היה פעם אחת שהוא נכנס, ראה, צחק, נזכר בנו. נערת לו את היום.
כן. אוקיי, פעמם. יכול להיות שגם המים ששלחת לו זה מה שפתאום הוא היה באמת הכי נחוץ לו, ואז הוא הולך לדבר איתך על זה. כן, הוא היה צריך את זה עכשיו, אוקיי, מעניין. בשנייה, אם כבר שאלת אותי, מה איתך? מה איתי, יש אותה שאלה כאילו? מה הטיפ שאני הייתי נותן למישהו? מה הייתה הטיפ? איפה אתה חושב שהיינו יכולים לשנות או לא לשנות את המערכת היחסים שלנו? אז אתה רואה, כאילו, את שתי השאלות אתה מתכוון. אוקיי, אז בוא נתחיל אם יש משהו שאני הייתי משנה. יש בי צד רומנטיקאי כזה, אני מאוד אוהב לפנטז על סיטואציות של מה אם, תסריטי של what if וכאלה, שאתה מסתכל על עצמך ואומר, ואם זה היה שונה, ואם היינו ככה, ואם סיטואציה הזאת הייתה מתפתחת בצורה שונה. עוברים לי תסריטים כאלה בראש תמיד, אני לא אשקר. אבל בסוף, בשורה התחתונה, אם היה לי עכשיו על השולחן את הכפתור הזה, לבוא ולשנות משהו ספציפית במערכת היחסים שלנו, לא חושב שהייתי משנה, כי באמת אני באמת דוגל ומאמין שמי שאנחנו ומה שאנחנו נובע ממה שעברנו. כנ"ל גם המערכות יחסים שלנו, יש להם זהות משלהם, והמערכות יחסים האלה נבנות על החוויות שעברנו, לטובה ולרעה, הצלקות שעברנו, איפה נכוונו, איפה אנחנו נפתחנו, איפה אנחנו חשפנו צדדים יותר יפים, פחות יפים שלנו, ובדיוק שם אני חושב שאנחנו נותנים צורה למערכת יחסים הזאת, ובעצם מבינים מה הגבולות גזרה שלה, לפעמים להיחוות ולריב על משהו, זה בדיוק אתה מבין, אוקיי, זה גבול גזרה כזה, זה גבול פה, ואתה יודע בדיוק באיזה שטח אתה עכשיו יכול לתפקד, איפה הקווים האדומים של הבן אדם, מה צריך לכבד. אני חושב שלכל דבר יש ערך, גם לטוב וגם לרע. אז לא הייתי משנה, בטוח, אני באמת מסכים איתך בקטע הזה. ולגבי הטיפ, אני אישית חושב שחברות, בשונה מכל מערכת יחסים אחרת, חברות זה המערכת יחסים אחת הכי חשובות ויקרות שיכולות לבן אדם. כל בן אדם חייב שיהיה לו לפחות חבר אחד, זה איש שאיתו אתה באמת יכול להיות אתה, שאיתו אתה יכול להביע את כל מה שעולה לך לראש, כל הדבריינות המטורפים, שלא תרגיש לא בנוח לשאול או להעלות אותם, שלא ישפטו אותך עליהם, שאתה יכול לצחוק על השטויות שמצחיקות אותך, שאתה יכול לבטא את הכאב שבאמת כואב לך, זה שונה. לא עם כל אחד אתה יכול. אני מאמין שעם כל מערכות יחסים האחרות שיש לנו, אנחנו באיזשהו מקום כן לובשים קצת מסכה. אנחנו כן קצת נהיים יותר בוגרים ויותר אחראים שאנחנו עם אנשים מבוגרים, אנחנו כן נהיים קצת יותר הילד שאנחנו יודעים שההורים שאנחנו רוצים להיות, אנחנו כן הופכים מישהו שהוא... אנחנו הופכים להיות במילים שלך יותר מחושבים. כן, חד משמעית, אתה יותר נזהר ממה שאתה פולט, יש לך יותר פילטר, אבל כשאתה עם החבר האמיתי הזה שלך, אתה פשוט אתה משחרר הכל, כן, יש לכם את הגבולות שלכם, אבל למדתם אותם מזמן, ואתם כבר כל כך טבעי אחד עם השני, שאין פה מאמץ. אתה לא, זה נגיד סיטואציות, למה אני מאוד חשוב לי להיפגש ברגע שיש לי אפשרות עם החברים שלי, במיוחד בתקופה עכשיו הקשה הזאת, זה מה שמתאים אותי באנרגיות, זה המטען שלי. זה הסיטואציה, להיות איתך בשבט בשתיקה, לשבת ולדבר, לשבת ולצחוק, לא משנה מה, אני איתך, אני ניתן לאנרגיות. בזכות זה שאני נפגש איתך היום, יהיה לי אנרגיות לשבוע הקרוב עכשיו, לעשות את מה שאני צריך לעשות. את השגרה שלי, שזה האימונים, זה העבודה, זה הזוגיות, זה הכל, הכל. ובאמת מאוד מאוד חשוב, וזה למה באמת אני לא אדלג על זה, ואני אתן איזה תמיד תעדוף בדברים שקורים אצלי ביום יום. אז הטיפ הכי גדול שלי, בשביל היחסים האלה, זה באמת להיות זה להרגיש מספיק בטוח, ומספיק להעז להיות אתה. כי רק ככה אתה תבנה את היחסים האלה, בזה שאתה תהיה אתה. תגיד את השטות שעולה לך בראש, תצחק על מה שאתה רוצה לצחוק, תדבר על הדברים שבאמת אכפת לך מהם וחשובים לך, תשתף אותו ברעיונות המשוגעים שלך במרכאות, שאתה משאיר זה, אני קוראים לזה רעיונות מגירה, שאתה לא יודע אם תוציא אותם אי פעם לפועל. זה בדיוק הדברים שיבנו ויהפכו את המערכת יחסים הזאת לחבר הזה שאתה תרגיש איתו בטוח. ובלי זה, אתה לנצח תחיה תחת המסכה הזאת, שאתה מנסה להתאים את עצמך לבן אדם הזה בשביל שהוא ירגיש איתך בנוח, ואתה אף פעם לא תקבל מזה את האנרגיות כטעינה, אלא להפך, אתה תוציא על זה אנרגיות. זה יעלה לך. אז זה הטיפ הכי גדול שאני יכול לתת. זה שאתה לא מעז להגיד לו את מה שיש לך על הראש, אם אתה לא תגיד, יכול להיות שגם הוא יהיה באותו סיטואציה, וגם הוא לא יגיד. נכון. ואז שניכם סידים מערכת יחסים מופלאה
כל השטויות ברור, ולכל הדברים האלה. זה בדיוק הנקודה, זה בדיוק הנקודה, שברגע שאתה עושה את זה, אתה קורא את זה ככה, אתה לא צריך להיות פסיכולוג ואתה לא צריך להיות סוציולוג בשביל, או גאון, בשביל לקרוא את זה שבן אדם עכשיו הוא בנוח איתך. רואים את זה, מרגישים את זה ישר, אחי. ברגע שאתה רואה שבן אדם איתך והוא אמיתי, אתה רואה את זה, זה אוטומטית, זה נקרא אפקט המראה. מה שאתה עושה, זה גם מה שאתה משקף ואתה ממשך את הבן אדם השני גם לעשות. אוקיי? אז אם אתה תהיה איתו אמיתי, אתה תהיה כנה איתו, אתה תשתף אותו ואתה תהיה אתה בעצמך, הוא אוטומטית יתפתה במרכאות להיות בדיוק אותו דבר. מרגיש בונה, הוא מרגיש איתי בנוח. למה שאני לא אנסה את אותו דבר? למה שאני גם לא אזרוק איזושהי הערה? עכשיו יש לי שאלה שהיא כבר, זו שאלה שאני זוכר, הייתה מאוד טרנדית, בעיקר בתקופה שהיינו ממש לפני הגיוס בצו ראשון. אני לא יודע אם אתה זוכר, זו שאלה שאוהבו לשאול שם. מאוד פשוטה. כמה חברים יש לך? 10. 10. מהמם. כמה מתוך החברים האלה, ברגע שאתה עכשיו נמצא בסיטואציה שאתה כלוא ואתה צריך עזרה, היית יכול להרים טלפון ולהרגיש חופשי לבקש מהם לבוא ולעזור לך? 1, 2. או. מה מבדיל את ה1 וה2 האלה משאר ה8 ב10 האלה? זה לא שאין רצון לעזור, אלא זה הפחד מלעשות משהו שהוא לא נכון. מה זאת אומרת לעשות משהו שהוא לא נכון? אתה צריך עכשיו עזרה. למה אמרת שאתה יכול לפנות לשתיים האלה כי הלכתי על מקרה קיצון. אוקיי. וסתם לצורך העניין. השתגעתי ולא יודע, רצחתי. וואו. אז אתה באמת קיצון. אז זה ממש קיצון, אז הלכתי כאילו על הקיצון, אז יהיו 2 שיעזרו לי להחביא את הגופה. כל השאר יפחדו. אבל אם אנחנו מדברים על דברים שהם יותר יומיומיים, פאנצ'ר. וואו. 5 מתוך 10, 6 מתוך 10. יפה. אז עכשיו, ההבדל הזה שאתה דיברנו בהתחלה מהקיצון, שזה רק 1, 2, ואז דברים יותר בנאליים, שזה גם עדיין לא כולם, זה 5, זה רק מראה עד כמה קרוב אתה בעצם, ועד כמה אתה בנוח, בדיוק כמו שאמרנו לפני זה, עם האנשים האלה, עד כמה היחסים האלה שיש לך איתם, מאפשרים לך להרגיש בנוח, לעשות את הדבר שהוא אחד הדברים הקשים ביותר לדעתי לאנשים, לגברים בפרט, זה לבקש עזרה. אנחנו כגברים מחונכים מגיל מאוד צעיר, להיות חסונים, להיות עצמאים, אנחנו החזקים, אנחנו אלה שצריכים לעזור. שאנחנו נבקש עזרה, מה פתאום? אז עצם העובדה שיש עכשיו בן אדם בעולם הזה, אפילו אחד, מתי יש לך 1, 2, שאתה יכול לבוא ולפנות אליהם לעזרה, זה קודם כל, שפו, מוריד את הכובע, זה לא לכל אחד יש את זה שתדע לך, יש אנשים שעונים על השאלה הזאת, 0, אין. אני לא יכול להסתמך על אף אחד. וזה מאוד עצוב, וזה מאוד קשה, וזה בדיוק החיים הבודדים האלה שיש לאנשים. אבל זה מאוד טבעי שתדע לך שזה כמות מאוד מצומצמת של אנשים, שזה באמת החברים האמיתיים, הטובים, שאיתם אתה, ואיתם אתה יכול לבקש מהם עזרה. אחר כך, יש לך את האנשים שהם כבר, אני לא קורא להם חברים, כי אני למילה חבר, יש לי ערך מאוד גדול. אז אני קורא לזה מכרים, אנשים קרובים. זה יכול להיות מהעבודה, זה יכול להיות אנשים שפעם היית איתם יותר קרוב, והיום קצת יותר התרחקתם, הכל בסדר. אנשים מהמסגרות שאתם נמצאים בהם, לימודים, עבודה, בעבר, לא משנה. אז זה האנשים שאיתם כרגע יש קשר, יכול להיות שאולי אתה יכול לעזור בהם בדברים כאלה קטנים, כמו תקשיב אני בפאנצ'ר, בוא תאסוף אותי מאיפשהו, דברים כאלה. ואז מגיעים האנשים שאפילו לא היית פונה אליהם, אתה אפילו לא מרגיש בנוח לפנות אליהם. וזה האנשים שאני בכלל לא הייתי קורא להם, לא חברים, לא כלום, הייתי קורא להם פשוט אנשים. זה מאוד חשוב להבין את ההבדל הזה. הרבה מאוד נופלים בקטע הזה, וכששואלים אותם כמה חברים יש לך, זורקים לך פתאום מספר, לא יודע, יש לי בפייסבוק 1,000 איש בחברים. כאילו בוא, אתה, באמת זה קצת מצחיק, אבל זה לא חברים שלך, עם כל הכבוד. כן, אתה מכיר אותם. אתה יודע איך קוראים להם? אולי אתה יודע מתי מולדת שלהם, אולי אתה יודע מה התחביבים שלהם. זה לא הופך אותם לחברים שלך. וזה חשוב מאוד להבדיל את זה. למה זה חשוב? כי כשאתה מגיע לרגע הזה שדיברנו עליו, שאתה צריך לתעדף את הריסורסס שלך, שזה הזמן והאנרגיות, אז אתה צריך לדעת לתעדף אותו קודם כל, למי? לאנשים האלה, הטופ 10, בתוך הטופ 10 יש לך את הטופ 2, שאתה יודע שהם הכי חשובים, והם החברים הכי קרובים, ושהם נותנים לך את האנרגיות. אחר כך יש לך את האנשים שאכפת לך מהם, וקרובים אליך, משפחה וכן הלאה, שאולי אתה צריך להשקיע בהם, אולי אתה פשוט
לפעמים פחות תרגיש בנוח איתם, אבל זה אנשים שחשובים ואתה יודע שאתה צריך לתת מעצמך להם. אני קורא לזה אנשים שנמצאים תחת חסותך. באיזשהו שלב זה נהיים ילדים ומשפחה קרובה וכן הלאה. והורים שאנחנו מטפלים בהם באיזשהו גיל. הכי אחרונים צריכים להיות האנשים האלה כן, אתם מכירים, כן, אתם יודעים איך קוראים אחד לשני, אבל אתה לא חייב להם כלום. וזה בסדר להרגיש את זה ולומר את זה, ולהודות בזה. לא בקטע רע של, תקשיב, אתה אפס ואתה לא שווה שום דבר בשבילי. לא. אלא מהמקום של, אני מתנצל, אני הייתי רוצה לעזור, אבל אני לא יכול לעזור לך, כי כרגע אני צריך לעזור למישהו שיותר חשוב לי. אני צריך להתמקד במה שיותר חשוב לי, שזה בסדר גמור, וחשוב מאוד לא להרגיש אשם בזה. ושם ברגע שאתה מתחיל לתעדף את האנרגיות שלך, פתאום אתה תראה גם עד כמה פורחות המערכות יחסים שבאמת חשובות לך, כי יש לך את הזמן והאנרגיות להשקיע בהם, לעומת המערכות יחסים הלא חשובות שלאט לאט דועכות ומתנתקות ממך, כי מלכתחילה לא היה בהם ערך. אז זה נקודה שהיא מאוד חשובה, וזה למה שאלתי את השאלה הזאת. לי יש לשאול אותך שאלה. אופה, שוט. איזה טיפ היית נותן לבן אדם שמרגיש בודד וקשה לו להתחבר לבן אדם אחר? איזה טיפ היית נותן לו? שאלה מעולה. אני אגיד לך את זה בתור בן אדם, בואו אני חושף קצת קלפים חבר'ה פה, אני נפתח ככה בפניכם. אני בן אדם עם נטייה די דיכאונית, די בודד. היו לי תקופות מאוד בודדות בחיים שלי, אז זה קצת רקע. היו כמה שנים טובות שהרגשתי ממש לבד, בלי חברים, בלי כלום, וזה היה במקרה גם התקופה של שפל בחיים שלי, ולא, הרגשתי אין לי על מי להישען, אין לי במי להתייעץ, אין לי ממי להתחזק ולקבל אנרגיות, ובגלל זה כל פעם הרגשתי שאני רק מוציא ונכנס ליותר ויותר מינוס, מה שנקרא, באנרגיות שלי ובברוך, ולא ידעתי איך אני אצא ממנו. שוב, תודה לאל הכל בעבר, מאחורינו, אבל קרה, ואני לגמרי יודע ומזדהה עם התחושה הזאת של הבדידות, אפילו כשאתה מוקף פיזית באנשים, אבל כמו שאמרתי, אין בהם ערך. זה אנשים שלא נותנים לך שום ערך, זה אנשים שאתה לא יכול להתוויץ איתם, זה אנשים שיותר מזה, אתה לא יכול להיות אתה ולהרגיש בנוח איתם. אתה צריך ללבוש מסכה, אתה צריך להשקיע באנרגיות, רק בשביל שבמרכאות יהיו מוכנים לסבול אותך. אתה יודע מה אני מתכוון? אתה אומר, מה, אני עכשיו אפתח את עצמי ואני אראה עד כמה אני מדוכא ועד כמה אני עצוב ומבפנים, זה סתם מעיק, זה סתם הורס את האווירה. לא, אני אהיה ליצן קצת שאני מבדר את כולם והכל. אז אני לגמרי יכול להבין את התחושה הזאת של הבדידות. ומה שלי הכי עזר לעשות, הוא לצאת מהברוך הזה ומהתחושה של הבדידות, זה לעשות בדיוק את מה שהאינסטינקטים אומרים לך לא לעשות. זה לבוא ולהיפתח. פותח חד משמעית, אני אומר את זה ושלא יהיה בלבול, זה פותח דלת להיחוות, זה פותח דלת להיפגע, ויש אנשים שאתה תיפתח אליהם וחד משמעית ינצלו את זה נגדך. קרה לי, מודה. פתחתי את הקלפים בפני מישהי, אפילו היינו בזוגיות, ופתחתי לה את הפחדים הכי גדולים שלי, כל הפחד הכי גדול שלי היה להישאר לבד, סיפרתי לה על התקופות האפלות בחיים שלי, שהייתי לבד ולא היה לי חברים, כי עשו לי חרם, כל מיני דברים כאלה. ומה קרה ברגע האמת? כשרבנו על איזושהי שטות, והיא הייתה מונעת מרגש, הדבר היחיד שהיא רצתה זה לפגוע בי, והיא ניצלה את הדברים האלה שהיא ידעה עליי. היא אמרה, אני לא פלא שאין לך חברים. וכאילו הרגשתי שזה הייתה יריקה בפנים, כי זה היה הדבר הכי כואב שאפשר, ושלא רציתי לשמוע מבן אדם שאכפת לי ממנו. אז חשוב שתבינו חבר'ה, זה יכול לפתוח את הדלת לזה. אני לא אומר את זה כדי להפחיד אתכם, אבל אני כן אומר את זה שזה צ'אנס שצריך לדעת ששווה לקחת. חד משמעית, כי בוא נהיה רגע כנים, שום דבר הוא לא סוף העולם. גם אם אתם תחשפו רגע ותספרו משהו, מה הדבר הכי גרוע שיקרה? אז יספרו את זה אחר כך עליכם, לאנשים אחרים. מי שצריך לא יחשוב שאתם פחות מזה. להפך, הוא יראה בזה את הגבורה שלקחתם, ואתם חשפתם פרט שהוא מאוד אישי, ואתם לקחתם והראיתם חלק שהוא מאוד אמיתי בכם, ומי שירצה יתחבר אליכם. בסוף מה שקורה, אמת מושכת אמת, טוב מושך טוב, ברגע שאתם עצמכם, אתם אוטומטית תמגנטו אליכם את האנשים שיתאימו לכם. מתוך כל החבורה הזאת, נגיד סתם יש לכם כרגע 10 אנשים בראש שאתם חושבים שהם פוטנציאלים להיות החבר הכי טוב שלכם, אבל הם עוד לא. תתחילו את זה. אני לא אומר לכם ישר, תבואו באמצע הלילה, עכשיו תדפקו לו בדלת ותתחילו לשפוך לו על החיים שלכם ולפקוד, כאילו בואו, כולנו מבינים שזה קצת יותר מדי יכול להיות, אל תיפלו על מישהו ככה, אבל תעשו את זה בהדרגה, תבואו, תתחילו להשקיע בזמן, תראו יוזמה, תשבו עם הבן אדם, תתחילו לשתף איתו דברים שהם קצת יותר עמוקים, מדברים שאתם מדברים איתם ביום יום, תשתפו
פחדים, תשתפו חלומות, תשתפו מה עושה לכם אושר, מה עושה לכם כאב, ותיתנו לבן אדם הזה רגע להרהר בזה, תיתנו לו להבין את זה, ותקשיבו גם לצד שלו. זה מה שייצור אחר כך את הדברים האלה, וזה מה שיוציא אתכם מהתחושה של הבדידות, כי אין משהו שיותר מספק קודם כל מלשפוך את הלב, ודבר שני מלדעת שכשאתה שפכת את הלב, למישהו אכפת מזה. לא סתם, יש היום מיליוני אנשים שמוכנים ביום יום לשלם 400 שקל על שעה שמישהו יישב ויקשיב להם ככה, שקוראים לו פסיכולוג. אז יש בזה המון ערך. קחו את זה, תמנפו את זה, תעשו את זה בצורה מחושבת אבל. וכן, תיקחו בחשבון שזה יכול לחזור ומה שנקרא לתת לכם ביס בתחת. זה חלק מהתהליך. זה לאגור את האומץ וללכת ולעשות את זה. זה הטיפ שאני הייתי נותן, שגם עזר לי. להיות לבד זה לא סוף העולם. חד משמעית. צריך לדעת לאהוב את עצמך גם כשאתה מרגיש בודד. כי בסופו של יום, כשאתה תאהב את עצמך ואתה תוכל להיות במקום השקט שלך, אתה תדע מה עושה לך טוב, מה עושה לך לא טוב. כשאתה תגיע לשלב שאתה יושב מול בן אדם אחר, ואתה רוצה לפתח איתו מערכת יחסים, ולא רק רומנטית, אלא עסקית וחברית, וכל מערכת יחסים, אתה תדע להגיד לו איפה כיף לך, איפה פחות כיף לך, את מה אתה אוהב, את מה אתה לא אוהב. כי אתה כבר יודע את הדבר הזה עם עצמך בפנימיות שלך, ויהיה לך גם סטארט מאוד טוב, כי כבר ישבת עם עצמך, נהנית עם עצמך, סבלת עם עצמך, אהבת את עצמך, נתת לעצמך המון רגשות טובים ורעים, אז אתה יכול גם לבוא ולהקרין את זה גם לבן אדם שהולך להיות מולכם. זה בדיוק הפרק הראשון של הפודקאסט שלי ששואל מי אתה? מי אתה בכלל? והרבה מאוד אנשים מנסים ישר לענות על זה בצורה טכנית, כמו שהם היו רגילים לענות, כמו שאלון כזה של אני דניס, אני בן 27, אני גר בחיפה, אני זה, לא, לא, לא. זה לא ששאלתי חביבי. מי אתה? והבעיה היא שרוב האנשים לא טרחו לשבת ולשאול את עצמם את השאלות האלה כמו שצריך, לבוא ולהיות בחברת עצמם, ולהרהר בזה כמו שצריך. הרבה מאוד אנשים מפחדים מהלבד הזה, וחוששים ממנו ומנסים להתחמק ממנו, ולמלא אותו ולהשיג את עצמם במשהו, ולהסיח את דעתם, שזה ממש ממש לא נכון. הבסיס לכל מערכת יחסים מוצלחת, זה קודם כל להיות שלם וטוב עם עצמי. וזה קורה רק כשאתה לבד עם עצמך. תנהל שיחה עם עצמך, שאל את עצמך את השאלות, תכתוב את התשובות אם אתה צריך, זה לא משנה. לא להיות בטלפון, כן. או לא לראות סרט, כי אז לא, ברור, זה נקרא לברוח מהמציאות, זה נקרא להסיח דעת. יכול להיות שיהיו כאלה שלא יבינו את זה. אז יפה, זה בדיוק מה שאני אומר, זה חלק מהדברים שלא באים עם המדריך הזה, שאתה לא נולד עם מדריך, איך לתפעל את המכונה הזאת שנקראת גוף, ואת הדברים האלה שנקראים חיים. הבסיס להכל זה באמת להיות עם עצמך, בדיוק כמו שאמרתי בפרק, חבר'ה, תחזרו על זה, אתם תראו בדיוק על מה אני מדבר. ברגע שתשאלו את השאלות הקשות עם עצמכם ותלמדו להתמודד איתם, זה יפסיק להפחיד אתכם קודם כל להיות לבד. וברגע שמנטרל את הפחד הזה, ואתה נהיה שלם עם עצמך, ואתה מגלה את החסרונות ואת היתרונות, ואתה יודע על מה לעבוד יותר ועל מה פחות, אתה גם מרגיש הרבה יותר בנוח עם מי שאתה. אתה מרגיש הרבה יותר בנוח מה שנקרא in your skin, באור שלך. ואתה יכול להיות אתה עם האנשים באמת. וברגע שישאלו אותך מי אתה, אתה לא תיתן להם תשובה שטחית, טכנית, על נתונים סטטיסטיים, ומי אתה ומה צבע העור שלך ומאיפה באת. אתה תספר להם יותר מזה. אתה תבוא ואתה תגיד להם, אני דניס ואני רוצה לשנות את החיים של אנשים. אני רוצה לגעת בהם. אני רוצה לספר להם סיפור שקחו ממנו איזשהו תועלת. אני רוצה לפתור לאנשים בעיות. אני רוצה לגרום לאנשים להרגיש יותר שלמים עם עצמם. עכשיו כשאני אשאל אותך, מי אתה טוליק? מה אתה תענה לי? רוצה להיות יותר טוב ממה שאני, ורוצה לתת את הטוב שיש לי לאחרים. יפה. וזה מהמם. ולכל אחד זה יכול להיות אינדיבידואלי, וזה מה שחשוב, שהבסיס לדעתי, וזה משהו שאנחנו יכולים ככה גם לסכם בו קצת, זה שהבסיס לכל מערכת יחסים, תתחיל במערכת יחסים שלך עם עצמך, אתה מקבל את עצמך, אתה לומד להכיר את עצמך יותר טוב, וכל זה נובע רק מהזמן שלך שאתה מבלה עם עצמך בלי היסח דעת, וכנה עם עצמך ב100%, שואל את השאלות הקשות, נותן עליהם גם את התשובות הכנות, אחר כך, ההבנה שאתה לא יכול להתחלק ולספק את כולם
מסביב, אתה תצטרך לתעדף בסוף, אתה תצטרך להבין מי המערכות יחסים החשובות יותר, מי המערכות יחסים החשובות פחות, מי האנשים שנותנים לך את האנרגיות, ומי האנשים שגובים ממך אנרגיות, ויוזמה. יוזמה ועוד פעם יוזמה. אם אתה תחכה, גם הצד השני יחכה, וזה אף פעם לא יקרה. ואין דבר יותר כיף, תסכימו איתי כל אחד מכם, אין דבר יותר כיף מזה שמישהו בא, ומראה לך שאכפת לו ממך, ושהיה לו מספיק חשוב לבדוק מה קורה איתך, לשלוח לך הודעה, להתקשר, לתת לך איזה מתנה, להגיד לך מזל טוב ליום הולדת, כאילו באמת הדוגמה הכי בנאלית, אין דבר יותר כיף מזה. אז תחשבו שכל פעם שאתם מראים את היוזמה הזאת, זה בדיוק מה שאתם מראים לבן אדם. אתם מראים לו את אני אוהב אותך, אני אכפת לי ממך, אני חשבתי עליך. אז אם יש מישהו שלא דיברתם איתו לאחרונה, או איזושהי תקופה, ובאמת זה עלה לכם עכשיו בדיוק בפרק הזה במחשבות, תדאגו עכשיו לעשות סטופ, לחייג, לשלוח הודעה, הכי מושלם זה אפילו לקבוע פגישה, ובאמת להזכיר להם שהם חשובים לכם. אני הייתי רוצה לסכם את הפרק הזה בזה שוואלה הייתי רוצה לתת לך חיבוק אחי. אני בעד. יש לנו את זה. יש לנו את זה.